הסכנה הוא עד הרבה ג'אר. אנחנו הגענו לפה לבחור על מדיניות של בלורוסיה, גם על השקט הישראלי. לצערנו, ישראל היום נמצא ביחסים די עדוקים, בקשרים די עדוקים, צבאיים ובכל תחומי אחרים עם אזרבייג'אן, וכנראה שישראל מרגיש באיזשהו בושה, באיזשהו מלכודת, ומתייחס לא כל כך טובה לגבי הנושא הזה. אנחנו מצפים שליברמנים, במיוחד ליברמנים, שייכנסו לתמונה, אלה שהם השושבינים של הקשרים האדוקים עם אזרבייג'אן, שייכנסו לתמונה ושיצילו הבחור הישראלי במוצא רוסי.